נהמה דעל גבי שולחן דקוצ'ה בריחו אינון תרסר, והאוקים נרזה דנהמה, דינון רזה דפנים, ועל דעה עיקרי לחם הפנים, דעה מזונה וסיפוקה דעלמה, מינון פנים אילאין כעתיה, ובגין כך לחם דע איו פנימאה דחולה, איו ברזה אילאה כדקה יאות. הלחמים שעל גבי השולחן של הקדוש ברוך הוא עם 12, והרי בארנו סוד הלחמים שהם סוד הפנים, ולכן נקרא לחם הפנים, שהרי מזון וסיפוק של העולם באים מאותם הפנים העליונים, ולכן לחם זה הוא פנימי של הכל, הוא בסוד עליון כראוי. לחם הפנים מחלה דיינון פנים, מזונה וסיפוקה דנפיק לאלמה, מינה יו עתה, ושריה על אופה תורה, ובגין דה שולחן דה, מקבלה מזונה וסיפוקה, מעינון פנים דלעילה, והיא אפיקת מזונין וסיפוקין, מעינון פנים פנימאין. ומזונה דה אפיקת, יהיו האו לחם כדכאמרן. חום הווה מתקרב, וחום הווה מתעדה, מתאמן, והאו כמו הדכתיב, ביום ילקחו ובגין, שולחן דה אית לברנש לנטרה רזין, זה שולחן דילה בכל עינון גוונין כדכאמרן. לחם הפנים מחל של אותם פנים, מזון שבסיפוק שיוצא לעולם מהם בא ושורה על אותו שולחן, ומשום ששולחן זה מקבל מזון וסיפוק מאותם פנים של מעלה, והיא מוציאה מזונות וסיפוקים מאותם פנים פנימיים, והמזון שמוציאה הוא אותו לחם, כפי שאמרנו, חום היה מתקרב וחום היה מוסר משם, והרי פרשו הוא שכתוב ביום הילקחו, ומשום שולחן זה יש לאדם לשמור סודות שולחנו בכל אותם גוונים שאמרנו. רבי לזר פתח ואמר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר, היקרה או כמו ויתמר, אבל תח הזה. קודשה בריך וברא לה לברנש ברזה דחוכמתה, ועביד לה באומנותה שגי, ונפח באפוי נשמתה דחיה למנדה ולהסתכלה ברזין דחוכמתה, למנדה בעיקרה דמרה. כמדה את אמר, כל הנקרא בשמי ולכבותיו ברתיו וצרתיו אף עשיתיו. רבי אלעזר פתח ואמר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך אל יחסר. פסוק זה פרשוהו ונתבהר, אבל בו הוא ראה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בסוד החוכמה, ועשה אותו באומנות רבה, ונפח באפיו נשמת חיים כדי לדעת ולהתבונן בסודות החוכמה, ולדעת בכבוד ריבונו, כמו שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב יצרתיו אף עשיתיו, ולכבודי ברטיב דייקה ורזה דה, ולכבודי ברטיב אולפינה דה, כבוד דלתתה רזה דקורסיה קדישה. אולי תתקן לאלה, אלה מגו תיקונה דבני אלמה, קדינון בני נשא זכאין וחסידין, וידעה לתקנה תיקוני, הדאו דכתיב ולכבודי ברטיב, בגין דהי כבודי לתקנה לבעמודין תקיפין ולקשתה לבתיקונה בקישותה דלתתה, בגין דהי כבודי הסתלק בזכות צדיקיה די בהראה. ולכבודי ברטיב דווקא בסוד זה, ולכבודי ברטיב למדנו שהרי הכבוד שלמטה סוד הכיסא הקדוש לא יתקן למעלה, אלא מתוך תיקון בני העולם, כשאותם בני אדם צדיקים וחסידים ויודעים לתקן תיקונם, זו שכתוב ולכבודי ברטיב, משום שכבודי הזה לתקן אותו בעמודים חזקים ולקשתו בתיקון וקישוט שלמטה, בשביל שכבודי הזה יתעלה בזכות הצדיקים שבארץ. בגין כך ברטיב כגוונה דכבוד אילאה ותיקונין אלין ב בריאה לסתר סמלה, יצירה בימינה כמדה את אמר, יוצר אור ואור חושך, עשייה באמצעיתה כמדה את אמר, אני אדוני עושה כל, וכתיב עושה שלום ובורא רע, וכתיב עושה שלום במרומה, ולדה ברטיב יצרתיו אבסיתיו כתיקונה אילאה. ועל דה אויל ואדם איו בהראה, ואית לתקנה האו חבודי, עבדית בתיקונין דחבוד אילאה, דית באופחי בריאה, ועל דה ברטיב.
בשביל כך ברטיב, כמו הכבוד העליון שבו התיקונים הללו בריאה לצד שמאל, יצירה בימין, כמו שנאמר יוצר אור עובר חושך, עשייה באמצע, כמו שנאמר אני השם עושה כל וכתוב עושה שלום ובורא רע, וכתוב עושה שלום במרומה, ועל זה ברטיב יצרתיו אף עשיתיו כתיקון עליון, ולכן הועיל ואדם הוא בארץ ויש לו לתקן אותו כבוד, עשיתי בו תיקונים של כבוד עליון שיש בו אף בריאה, ולכן ברטיב. בהוא כבוד אילה עיד ביצירה ועל די יצרתיו, תיקונה די יהבית בי באדם למעווה יהיו בהראה כגוונה, דהו כבוד אילה. בהוא כבוד אילה עיד בעשייה ועל די הובחרכי בברנש, כתיב עשיתיו למעווה יהיו כגוונה, דהו כבוד אילה. ומתקן וברך לכבוד התאה מנהלן, דהו כבוד אילה עיד בתלת אילין, יכתיב ביוצר אור ובורא חושך עושה שלום, יוצר אור היצירה ובורא חושך הבריאה עושה שלום העשייה, ודהו כבוד הילה דקה מתקן ובריך מספיק בכל צרכיו לכבוד תתאה. ואותו כבוד עליון יש בו יצירה, ולכן יצרתיו, תיקון זה נתתי בו באדם להיות הוא בארץ, כמו שאותו כבוד עליון, באותו כבוד עליון יש בו עשייה, ולכן אף כך באדם כתוב עשיתיו שהוא יהיה כמו אותו כבוד עליון שמתקן ומברך את הכבוד התחתון, מנהל לנו שבאותו כבוד עליון יש שלושת אלה שכתוב בו יוצר אור ובורא חושך עושה שלום, יוצר אור הרי יצירה ובורא חושך הרי בריאה עושה שלום הרי עשייה, וזהו כבוד עליון שהרי מתקן ומברך ומספק בכל צרכיו את הכבוד התחתון. כגוונה דה ברא אדם בהראה דאיו כגוונה דאו כבוד הילאה לתקנה היי כבוד ולהתקללה מכל סיטרין. כבוד הילאה איד בתלת אילין, אדם לתתא איד בתלת אילין. ולהתקללה הו כבוד התאה מאלה ומתתאה למעווה שלים בכל סיטרין זכאי וברנש דזכה בעובדוי למעווה כגוונה דה ועל דה כתיב בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך על יחסר. כמו כן ברא אדם בארץ שהוא כמו אותו כבוד עליון לתקן את הכבוד ולזה ולהיכלל מכל הצדדים. בכבוד העליון יש את שלושת אלה, באדם למטה יש את שלושת אלה ולהתכלל אותו כבוד תחתון ממעלה וממטה להיות שלם בכל הצדדים. אשרי האיש שזוכה במעשיו להיות כמו זה, ולכן כתוב בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך אל יחסר. מה לכבוד אילאה ההוא משחה רבות קודשה לה התמנה מיני מרזה דאלמה דעתה הופכי לברנש דעובדוי מתלבנן תדיר, הוא משך רבות קודשה לה התמנה מיני תדיר. במה זכה ברנש להתעדנה בהו עידונה אילה בשולחן דילה, כמה דיו מעדן על פטורי נפשן דמסכני דכתיב ונפש נענה תסביע, מה כתיב בתרי עשית ענג על השם דהופכי קודשה בריחו רבלה בכל עינון עידונים דמשך רבות קודשה אילה דנגיד בהתמשך תדיר להו כבוד אילה כתיב ונפש נענה תסביע, מה כתיב בתרי עשית ענג על השם. מה לכבוד העליון לא נמנע אותו שמן משחת קודש מסוד העולם הבא. אף כך לאדם שמעשיו מתלבנים תמיד, אותו שמן משחת קודש לא יימנע ממנו תמיד. במה זוכה אדם להתעדן באותו עידון עליון משולחנו, כמו שהוא מעדן על שולחנו נפשות העניים, שכתוב ונפש נענה תשביע, מה כתוב אחריו? אז תתענג על השם, שאף כך הקדוש ברוך הוא מרווה אותו בכל אותם עידונים של שמן משחת קודש העליון שנשפע ונמשך תמיד לאותו כבוד עליון. כתוב ונפש נענה תשביע, מה כתוב אחריו? אז תתענג על השם. רבי יוסי ורבי חייה הווה אז לי באורחה והווה חת תייעה תאינה ותראיו. אמר רבי יוסי לרבי חייה, איתן להתעסקה ולהשתדלה במילי דורייתא והקודשה ברכו אזי לקמן, ועל דה עידן הוא למעבד לתיקונה בהדן בהי אורחה. רבי יוסי ורבי חייה היו הולכים בדרך והיה סוחר אחד מחמר אחריהם. אמר רבי יוסי לרבי חייה, יש לנו להתעסק ולהשתדל בדברי תורה שהרי הקדוש ברוך הוא הולך לפנינו, ולכן זמנו לעשות לו תיקון עמנו בדרך זו. פתח רבי חייה ואמר, את לעשות לאדוני הפרו תורתך,
היקרה התמר ורקמו החבריה, אבל עת לעשות להשם, וכל זמנה דורייתא מתקיימה באלמה, ובני נשם משתדלן בה כביכול קודשה בריחו, חדה בעובדי ידוי וחדה בעלמין כולאו ושמעיה והראה קיימה וקיומי הוא. פתח רבי חייא ואמר, עת לעשות להשם הפרו תורתך, הפסוק זה נתבהר, ופרשו החברים, אבל עת לעשות להשם בכל זמן שהתורה מתקיימת בעולם, ובני אדם משתדלים בה, כביכול הקדוש ברוך הוא שמח במעשה ידיו, ושמח בכל העולמות ושמיים וארץ, עומדים בקיומם, ולא עוד אלא קודשה ברוך קניש כל פעם על ידילה, ואמר לו, חמו עמה קדישה דעית לי בהראה, דאורייתי מתעתרה בגנהון, חמו עובדי ידי דעתון אמרתון, מה אנוש כי תזכרנו, וינון קרת חמן חדווה דמראון בעמה, מיד פתחי ואמרי, ומי יחיה עמך כישראל גוי אחד בארץ, ובהשעתת ישראל מתבטלה מאורייתא, כביכול תשש חילי דכתיב, צור ילדך תשי וכדין כתיב, וכל צבא השמיים עומדים עליו, ועלדה עת לעשות להשם, אינון צדיקיה, דשתערן איתלון לחגירה חרצין, ולמעבד עובדין דחשרן, בגן דקודשה ברוך הוא יתקף בהו בצדיקיה, ומשריין באוכלוסין דילה, מי טעמה בגן דהפרו תורתך, ולה משתדלה בבני אלמה כדקה יאות. ולא עוד, אלא הקדוש ברוך הוא מקבץ את כל הפמליה שלו, ואומר להם, ראו את העם הקדוש שיש לי בארץ, שתורתי מתעטרת בשבילם, ראו מעשי ידי שאתם אמרתם, מה אנוש כי תזכרנו והם כשהם רואים, את שמחת ריבונם בעמו מיד פותחים ואומרים, ומי חעמך כישראל גוי אחד בארץ. ובשעה שישראל מתבטלים מהתורה, כביכול תשש כוחו שכתוב צור ילדך תשי, ואז כתוב כל צבא השמיים עומדים עליו, ועל זה עת לעשות להשם, אותם הצדיקים שנשארו, יש להם לשנס מותניים ולעשות מעשים כשרים, כדי שהקדוש ברוך הוא יתחזק בהם בצדיקים ובמחנות ובהמונים שלו, מה הטעם, משום שהפרו תורתך ולא משתדלים בבני העולם כראוי. האו תיאה דהבה תאין אבטריו, אמר לו במתו מנייכו, שאלתה חדה באינה למנדה. אמר רבי יוסף, ודאי אורך מתקנה כמן, שאל שאלתך. אמר היקרה אי כתיב, יש לעשות או נעשה, הווה אמינא הכי, מהי עת ותו לעשות להשם, לפני השם יצטרך, מהי לעשות להשם? אמר רבי יוסף, בכמה גבלין אורך מתקנה כמן, אחד דהבינן טרן, והשתה האנן תלתה, ושכינתה את כללת בעדן, וחד דחשבינה דלה הווית אלה כאילנה יבשתה, ואנטרה עננה כזאתה, וחד דייעוד שאלת, והויל ושרית מילה אמה. אותו סוחר שהיה מחמר אחריהם אמר להם, בבקשה מכם, שאלה אחת ברצוני לדעת. אמר רבי יוסף, ודאי שהדרך מתוקנת לפנינו, שאל את שאלתך. אמר הפסוק הזה, אם כתוב יש לעשות או נעשה, הייתי אומר כך, מה זה עת? ועוד לעשות להשם, לפני השם היה צריך להיות, מה זה לעשות להשם? אמר רבי יוסף, בכמה גוונים הדרך מתוקנת לפנינו, אחד שהיינו שניים ועכשיו הרי אנו שלושה, והשכינה כלולה עמנו, ואחד שחשבתי שלא היית, אלא כמו עץ יבש, ואתה רענן כמו זית, ואחד שיפה שאלת, והואיל והתחלת את הדבר, אמור. פתח ואמר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך, עת לעשות להשם, אית עת ואית עת, עת לאהוב ועת לסנו, עת איהו לאלה דאו דהאו עת, רזה דמאמנותה איהו ודא יקרי עת רצון. והי יהודי את חייו ברנש למרחם להשם תדיר, כמדה את אמר, ואהבת את השם אלוקיך. ועל דה, את לאהוב דה יהיו את דית חייו ברנש לאהוב, ואת את אחרה דיו רזה דאלוהים אחרים, ואת חייו ברנש למסנה לה. ולה התמשך ליבי אבטרה ועלדה את לסנו, ובגין כך כתיב דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. פתר ואמר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. עת לעשות להשם, יש עת ויש עת.
את לאהוב ואת לשנוא, עת היא למעלה שאותה עת היא סוד האמונה, וזאת נקראת עת רצון, וזו שהתחייב אדם לאהוב להשם תמיד, כמו שנאמר ואהבת את השם אלוקיך, ולכן עת לאהוב. זהו עת שמחויב האדם לאהוב, ויש עת אחרת שהיא סוד של אלוהים אחרים, ומחויב האדם לשנוא אותה ולא ימשוך ליבו אחריה, ועל זה עת לשנוא, ולכן כתוב דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. בזמנת ישראל משתדלה באורייתא ופקודי דאורייתא, ההוא עת רזה דמאמנותה קדישה מתקנה בתיקונה, ומתקשתה בשלמותה כדקה יאות, ובזמנת ישראל מתבטלה מאורייתא, כביכול ההוא עת לאו עיר בתיקונה, ולה אשתקחת בשלימו, ולה בנהורה אוכדין עת לעשות להשם. מהי לעשות כמה דעת אמר, אשר ברא אלוקים לעשות. מהי לעשות דשתערו גופי דשדי, נתקדש יומה ולה התעבידו והשתערו לעשות רוחין בלה גופי, ופחה עת לעשות, השתער בלה תיקונה, ובלה שלימו, מהי תאמה? משום דהפרו תורתך בגין דתבטלו ישראל לטאטה מפתגמי אורייתא בגין דהאו עת. אחי קיימה או סלקה או נחתה בגיניון דישראל. בזמן שישראל משתדלים בתורה ובמצוות, במצוות התורה, אותה עת סוד האמונה הקדושה מתקנת בתיקוניה ומתקשטת בשלמות כראוי. ובזמן שישראל מתבטלים מהתורה כביכול אותה עת, אינה בתיקוניה ולא נמצאת בשלמות ולא ואור. ואז עת לעשות להשם, מה זה לעשות? כמו שנאמר, אשר ברא אלוקים לעשות, מה זה לעשות? שנשארו גופות השדים כשהתקדש היום ולא נעשו, ונשארו לעשות רוחות ולא גופים. אף כאן עת לעשות נשאר בלי תיקון ובלי שלמות, מה הטעם? משום שהפרו תורתך, משום שהתבטלו ישראל למטה מדברי התורה, משום שאותה עת כך עומדת, או עולה או יורדת בגלל ישראל. עתו רבי יוסף ורבי חייא ונשקו ברשי. אמר רבי יוסף, ודאי לת אנט כדאי לתייעה ותרן, זכאה אורחה דה דזכינה למשמדה, זכאה דה דרה דרבי שמעון שערי בגבי, ואפילו בנט תוריה חוכמתה השתקחת אמן, וחתו רבי יוסף ורבי חייא ואזלו תלתהון באורחה. באו רבי יוסף ורבי חייא ונשקו בראשו. אמר רבי יוסף, ודאי אינך כדאי כדאי לחמר אחרינו, אשרי הדרך הזו שזכינו לשמוע את זה. אשרי הדור שרבי שמעון שרוי בתוכו, שאפילו בין הערים נמצאת שם החוכמה. ירדו רבי יוסף ורבי חייא, והלכו שלושתם בדרך. פתח האות היעה ואמר, ואני תפילתי לך, אדוני, את רצון אלוהים באוב חסדך, ענני באמת ישעך. תנינן, מתי יקרה את רצון? בשעתה דציפור קה מצלען, שפיר יהיו ואח יהיו, ודאי דהה כדין ציבורה מסדרי ומתקני תיקונה דהי עת, וכדין יהיו את רצון, וצטרך למשאל שאלתה. יכתיב אלוקים באוף חסדך, ענני באמת אישך, דהה כדין יצטרך למשאל שאלתה, ואני תפילתי לך השם, האח הרזד ייחודה. בטח אותו הסוחר ואמר, ואני תפילתי לך, אדוני, את רצון אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת אישך, שנינו, מתי נקראת את רצון? בשעה שהציבור מתפללים, יפה הוא, וכך הוא ודאי שהרי אז הציבור מסדרים ומתקנים את תיקונה של העת הזאת, ואז הוא את רצון וצריך לבקש בקשה שכתוב אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת אישך, שהרי אז יש לבקש את הבקשה. ואני דה דוד מלכה, אתר דקרי גאולה, תפילתי דה תפילה, ואחר איו סמיכה לגאולה, דיו חד, כד איו סמיך גאולה לתפילה, כדין איו את רצון, את רצון, ופחכי, כללה איו כחדה, את רצון, רצון חד, את כלילו דה בדה והבו חד, ודוד מלכה באה להחדה בהי קרה, יחודה חדה. ואני תפילתי לך השם הריקן סוד הייחוד, ואני זה דוד המלך, המקום שנקרא גאולה, תפילתי זו תפילה, וכאן היא וסמיכה לגאולה,
הוא אחד, כשהוא סומך גאולה לתפילה, אזי הוא את רצון, את רצון אף כך, כלל הוא כאחד את אחד, רצון אחד, יכללו זה וזה ונהיו אחד, ודוד המלך רצה לאחד בפסוק הזה ייחוד אחד. ויתמה, עמי את מני היי קרא בצלותה דמנחה דשבת, יאות איו למעבה בשבת באו צלותה דמנחה, ולא בצלותה דחול דוודאי, לאו צלותה דמנחה דשבת כחול, וגין דעה בחול בשעתה דמנחה תליה דינה באלמה, ולאו איו את רצון. אבל בשבת, דכל רוגזה התעדה, בחולה את כליל כחדה, ואף על גב דדינה התאר, התבסמותה איו, ועל דה הצטרך קרא דייחודה ליחדה כל דרגין, ואחד הווה ייחודה דינה התחבר ותכליל, ברחמה והתבסם כולה, ויחודין את רצון כתיב, את רצון כליל כולה כחדה, ודינה התבסם, והוא זמנה והווה חדווה בחולה. ואם תאמר, למה התמנה הפסוק הזה בתפילת מנחה של שבת, נאה הוא להיות בשבת באותה תפילת מנחה, ולא בתפילת חול, שוודאי אין תפילת מנחה של שבת כמו חול, משום שהרי בחול, בשעת המנחה תלוי הדין בעולם, ואינו את רצון, אבל בשבת כשכל הרוגז הוסר והכל נכלל כאחד, ואף על גב שמתעורר דין, זו התבסמות, ולכן צריך פסוק של ייחוד לאחד את כל הדרגות, שכשיש ייחוד הדין מתחבר ונכלל ברחמים והכל מתבסם, ואז כתוב את רצון, את רצון כולל הכל כאחד, והדין מתבסם באותו זמן, ויש שמחה בכל. משה הסתלק מעלמה באו שעתה דצלותה דמנחה דשבת, ושעתה דעת רצון השתכח, ובאיש שאתה ראווה הווה לאלה וצערה לטטה, ועל דה ננעלו תרעין בשבת, משעתה דמנחה ולאלה מעט תרעין ננעלו, תרעין דווה מדרשה, בגין להדקרה למשה ראיה מאמנה דאורייתא התבטלה בגיני. משה הסתלק מן העולם באותה שעה, שעת תפילת מנחה של שבת בשעה שנמצאת את רצון, ובאותה שעה רצון היה למעלה. וצער למטה, ועל זה ננעלו השערים. בשבת משעת המנחה ומעלה. אילו שערים ננעלו, שערי בית המדרש, כדי להזכיר את משה הרועה הנאמן שהתורה התבטלה בגללו. באו זמנה בין מדרשה דמשה התבטיל, כל שכן אחרנין, מן חמה תרעין דווה מדרשה דמשה דננעלו, דלה ננעלו אחרין אחרנין כולהו, וראיתה דמשה הציבה עלי באו זמנה מן לה עציב, וגן כך כל תראה דווה מדרשה ננעלו וצריכו כולה לצדקה, לקוצ'ה ברך ובורך שבחה, ואנו צדקתך כהררי כל. באותו זמן, בית מדרשו של משה בטל, כל שכן האחרים. מי רואה את שערי בית מדרשו של משה שננעלו ושלא ינעלו, ינעלו, ינעלו כל האחרים? כשהתורה של משה עצובה עליו באותו זמן, מי לא עצוב? משום כך, כל שערי בית המדרש ננעלו והצטרכו כולם לצדק את הקדוש ברוך הוא בדרך שבח, והיינו צדקתך כהררי כל. תלתה אינון דסטלקו מאלמה בהי זמנה, וכולהו כלילן במשה, אחד משה נביאה מאמנה אילאה, ואחד יוסף צדיקה, ואחד דוד מלכה, וגין כך תלת צידוקי דיני הכה, אחד יהוד יוסף זכאה. קדים לכל הנבדה, היו צדקתך כהררי כל משפטיך תום רבה. תא יוסף דיו בלכודוי כהררי כל, ככולהו תורין אליין, וחד משה נביאה מאמנה, ודא יהיו דכתיב, וצדקתך אלוהים עד מרום אשר עשית גדולות, בגין דיו נטיל לכל סטרין ימינה או שמאלה, וחד יהיו דוד מלכה, ודא יהיו דכתיב, צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת, לעולם דא דוד מלכה. שלושה הם שהסתלקו מן העולם בזמן הזה, וכולם כלולים במשה. אחד משה הנביא הנאמן העליון, ואחד יוסף הצדיק, ואחד דוד המלך. משום כך יש כאן שלושה צידוקי דין. אחד הוא של יוסף הצדיק קודם לכל אלה, וזהו צדקתך כהררי
כל משפטיך תהום רבה. זה יוסף שהוא לבדו כהררי כל, כמו כל הערים העליונים. ואחד משה הנביא הנאמן, וזו שכתוב בצדקתך אלוהים עד מרום אשר עשית גדולות, משום שהוא נוטל לכל הצדדים, ימין ושמאל. ואחד הוא דוד המלך, וזו שכתוב צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת, לעולם זה דוד המלך. כדין התקניש כולה בהי זמנה, תורה שבכתב, בתורה שבעל פה, ועלדה בהי זמנה ננעלו תראה דהורייתא, וננעלו תראה דכל אלמה בהי זמנה. אז מתכנס הכל בזמן הזה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, ועל זה בזמן הזה ננעלו שערי תורה, וננעלו שערי כל העולם בזמן הזה. ושעתה דמית יוסף צדיקה, יבשו מקורין ומבואין, וכולו שבטין נפלו בגלותה, פתחו אלאה ואמרו צדקתך כהראל, משפטיך תהום רבה. בשעה שמת יוסף הצדיק, יבשו המקורות והמעיינות, וכל השבטים נפלו בגלות, פתחו העליונים ואמרו צדקתך כהראל, משפטיך תהום רבה. בשעתה דמית משה, התחשך שמשה בתהרה, והנהלה תורה שבכתב, נהוראה דאספקלריה דנהרה, בשעה שמת משה, נחשך השמש בצהריים, וננעלה תורה שבכתב, האור של האספקלריה המהירה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.